שלום, כאן סול לימודים אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין מעל 15 שנה את מקצועות העיצוב, עיצוב גרפי, בניית אתרים ועיצוב אפליקציות עם תוכנות אדובי, וורדפרס, אלמנטור, אדובי XD. בסרטון הזה אנחנו נראה לכם איך בעצם אנחנו יוצרים QR קוד בתוכנת האינדיזיין, שזה מאוד פופולרי במסעדות, כל מיני מקומות, גם לכרטיסי ביקור. אם אני בעצם סורק את ה-QR קוד, אני יכול לקבל ישירות לטלפון את כל המידע. ונתחיל עם ה-QR קוד. בעצם אני קודם כל ליצור פה איזשהו ריבוע, יש פה את הרקטנגל, ותראו כמה פשוט זה, קליק ימני ו-Generate QR Code. בעצם אני לוחץ Generate QR Code, והוא שואל אותי מה יהיה התוכן. זה יכול להיות רק טקסט, זה יכול להיות Web Hyperlink, שזה בעצם יהיה הלינק לאתר, כשמישהו סורק אימייל, ואז תהיה לי כתובת אימייל, נושא, והאימייל ייפתח, או Business Card, שפה בעצם אנחנו מכניסים את כל הפרטים, First Name, Organization, אם זה שם של עסק, כתובת, מלאה, טלפון, אימייל ואתר אינטרנט. אנחנו נבחר Web Hyperlink, נוכל לעשות לנו פה, שוב פעם, google.coil, תוכלו לבחור גם צבע ל-QR קוד הזה, אשאיר אותו שחור, ופשוט לוחצים OK. עכשיו ה-QR קוד נמצא בתוך הפריים, אני יכול לבטל פה את המסגרת שלו, ואם לדוגמה אנחנו רוצים, הוא בתוך פריים, ואם אנחנו רוצים פשוט להגדיל, אז קודם כל אני צריך להגדיל, קליק ימני, fitting, ו-fit content proportionally, זה בעצם יתאים אותו בצורה פרופורציונלית לתוך הפריים. שוב פעם קליק ימני, תהיה לכם את האופציה גם לערוך את ה-QR קוד, אם גיליתם שהלינק לא עבד, כנראה הייתה בו טעות, או שאתם רוצים לשנות צבע, edit QR, color, בוא נעשה צהוב, ואנחנו רוצים קצת יותר קונטרסט, אז נחזיר אותו, edit, color, נחזיר אותו לשחור, רואים יותר טוב, זה הכל, נוכל לבדוק איך זה נראה ללא המסגרת שלנו, ויש לנו את ה-QR קוד, תוכלו לנסות את זה בבית, או במהלך הסרטון אפילו לסרוק את ה-QR קוד, לבדוק שהוא עובד, ותנסו את זה אצלכם בתוכנת האינדיזיין. תודה שצפיתם בסרטון, לעוד המון טיפים וטריקים, תוכלו לבקר בערוץ היוטיוב שלנו, מכללת סול הלימודים אונליין, חפשו אותנו גם בגוגל, יש לנו המון טיפים באתר, מאמרים ווידאויים, ונתראה בסרטון הבא.